נציבי יום, משה אביגדור ושירה רבקה בני יוכבד יזכו לבריאות הנפש והגוף ותשובה שלמה מהרה, ויעלו ארצה ויחזו בנועם השם לבקר בהיכלו. יוכבד בצעדה תזכה בסייעתה דשמיא לכל הברכות הכתובות בתורה, מתוך שמחה ואושר, בבריאות איתנה, לאורך ימים ושנים, פרנסה טובה, תזכה לנחת מכל יוצא חלציה, תראה בחופתם ושמחתם, עם הרב, אחדים ונינים, שירים וצדיקים, לזכות לחיי העולם הבא, אמן, כן ירצו. ציב יום לרפואת אורה בת נעמי מהרה, בכלל חולי עמו ישראל. נציב יום לרפואת הרבנית אורה בת נעמי, רפואה שלמה מהרה, אמן. לידה קלה ומהירה, בידיים מלאות, עובר בריא ושלם, במשקל תקין, להדס בת מוקת מהרה, אמן. לעילוי נשמת חיים נגר בן ברכה, שם יניחנו בגן עדן בכלל מתי עמו ישראל, אמן. אנחנו פותחים חלק חדש, יסוד האחדות, מעשה אבות סימן לבנים, חלק א'. כאשר מתבוננים במעשה אבותינו הקדושים, רואים שאחת המידות שהצטיינו ביותר, השלום והאחדות. וכשמתבוננים בהליכותיהם, רואים שהמכנה המשותף שלהם היה גודל מסירותם עבור הכלל כולו, בדאגה גדולה ועמוקה לבני דורם. בזכות זה מצאו חן בעיני השם והשכין שכינתו עליהם. דוגמה ראשונה, אברהם אבינו עליו השלום. תורה מספרת לנו שלפני שהקדוש ברוך הוא החריב את סדום, גילה זאת לאברהם אבינו. ואברהם העתיר בעדם הרבה. ככתוב, ויגש אברהם ויאמר, אף תספה צדיק עם רשע. רש"י אומר שאברהם ניגש לעתיר לפני הקדוש ברוך הוא בשלוש דרכים, בכל מיני טענות. אם תמצא 50 צדיקים, תשחית בעבורם את כל העיר, וגם בפיוס, וגם בתפילה ותחנונים על אנשי סדום. את כל זה עשה אברהם אבינו שהתפלל על אנשי סדום, אף על פי שהיו רשעים גדולים, העתירו ביקש רחמים לפני השם, וניסה בכל כוחו לפייס את הקדוש ברוך הוא שיצילה מן הגזרה שנגזרה עליהם. וכמה טענות טען אברהם אבינו לפני השם, בנסותו להמתיק את הדין. וכך אמר, ריבונו של עולם, נשבעת שאין אתה מביא מבול לעולם, ועכשיו אתה כאילו מערים על השבועה, ואומר שזה לא מבול של מים, אלא מבול של אש. ככה אומר מדרש רבה בראשית רבה ממתת א'. גילו חכמים זיכרונם רכה, כל מה שזכה אברהם אבינו, שהקדוש ברוך הוא התגלה אליו ודיבר עמו, זה בזכות שמסר נפשו להתפלל על אנשי דורו. וזה לשונם. אמר לו הקדוש ברוך הוא לאברהם, אהבת צדק, בתסנה רשע, אהבת לצדק את בריאותיי,
ותשנא רשע, מאנת לחייבם. לכן תזכה, שמשחך אלוהים אלוהיך שמן ססון מחבריך. בזכות זה, תזכה שאדבר עמך, אשר לכך לא זכו כבר 10 דורות, כי מדורו של נוח, שדיברתי עמו, עד עתה לא דיברתי עם אף אחד בכל אותם הדורות. כל זה זכה אברהם אבינו עליו השלום, משום שמסר נפשו בתפילה עבור אנשי דורו, שגרו בעיר סדום, שהיו רשעים גדולים, ואנשי סדום רעים וחטאים לאדוני מאוד, ולא היו מעם ישראל, היו מבני נוח, ואף על פי שהיו מכחישים את עבודתו של אברהם אבינו, שהוא מידתו חסד, והם ההפך. זאת אומרת, יותר טוב היה לו שיחלו מן העולם, ולא יכחישו את העבודה האמיתית. בכל אופן עמד בתפילה עבורם. כתב החתם סופר, זכותו תגן עלינו אמן, שגם הכוח של אברהם אבינו עליו השלום לעמוד בניסיון הגדול של עקדת יצחק, היה בזכות האחדות עם בנו יצחק. לכן, כאשר הלכו אברהם יצחק לעקדה, נאמר וילכו שניהם יחדיו, לרמז שהיו מקושרים ומאוחדים אחד ברעהו, ובכוח האחדות זכו לעמוד בניסיון של העקדה. וזה הטעם שכתוב בתורה בפרשת העקדה פעמיים, וילכו שניהם יחדיו, לרמז על התקשרותם ואחדותם. וכך גם עקדת יצחק היא מלשון התקשרות, לרמז שאברהם ויצחק נעקדו והתקשרו זה בזה, ובכוח זה הם התאחדו ביחד ועמדו בניסיון הגדול והנורא של העקדה. כאשר לבן רדף אחרי יעקב אבינו ובניו, קרא יעקב לבניו בלשון אחים, כאן נאמר, ויאמר יעקב לאחיו לקטו אבנים. באר בעל יסוד העבודה, אותו תגן עלינו אמן, שהטעם שקרא כך יעקב לבניו, מפני שאחיו זה לשון אחווה וידידות. ורצה יעקב לומר לכל בניו שיתאחדו עמו באהבה ואחדות, ובכוח האחדות ינצחו את לבן הארמי. כי רק בכוח הרבים אפשר לנצח את לבן ובניו. והם ידעו את כוח האחדות, גם לבן ובניו, והיו מאוחדים מצד הקליפה. כמו שכתוב על לבן, ויקח את אחיו, עמו וירדוף אחריו. וגם כן, פה מדובר על הבנים, שהם גם כן הלכו באחווה. מפני כך, דווקא ליעקב אבינו, היו מלחמות עם לבן, וכן עם עשיו, מה שלא מצינו אצל אברהם ויצחק. כי ליעקב אבינו היה את השבטים הקדושים יחד עמו, לכן היה לו כוח הרבים, והיה לו כוח לשבור את שתי הקליפות הקשות ביותר שהם עשיו וישמעאל ולנצח אותם בכוח האחדות. לכן כאשר נשאר יעקב לבדו, נלחם עם שרו של עשיו, ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. כי רק כאשר נשאר יעקב לבדו, היה כוח לסיטרה אחרה ללחם עמו.
אבל כשהיה יעקב יחד עם השבטים, לא היה שום שליטה בו. ככתוב בזוהר הקדוש על הפסוק, ויירא יעקב ויצר לו. כל מה שיעקב אבינו ירא ופחד משרו של עשיו, משום שבאותו זמן נשאר לבדו, ולא היה לו את כוח הרבים עמו. שכל האחיזה של שרו של עשיו יעקב, רק שהיה בלי השבטים. ואז בא עליו שרו של עשיו ונגע בכף ירחו. אף על פי שיעקב ניצחו, ככתוב כי שרית עם אלוהים עם אנשים בתוכל, בכל זאת הייתה לו נגיעה קטנה ביעקב, ויגע בכף ירחו. שזה פגיעה בזרעו של יעקב, כמובן בזוהר הקדוש. כי כשאדם מאוחד עם הרבים, אין שום כוח לסיטרא אחרא לשלוט עליו. וכשהוא נפרד מכוח הרבים, והוא לבדו, יכולים ללחם עמו. ולסיטרא אחרא יש אחיזה חס ושלום. כך גם כאשר יעקב אבינו חזר לארץ ישראל עם כל השבטים, ועשיו וכל אלופיו יצאו מארץ ישראל, היה זה בזכות האחדות של יעקב עם השבטים. וזה הציל את יעקב אבינו כשנכנס לארץ ישראל מיד עשיו ואלופיו. כמו שכתבו חכמים זיכרונם לברכה על הפסוק בישעיה נונזן, בזעקך יצילוך קיבוצייך, כינוסו של יעקב וכינוס בניו הציל לו מיד עשיו. ואת כולם יישא רוח ייקח הבל, זה עשיו ואלופיו. והחוסבי ינחל ארץ, זה יעקב. וזה הפירוש בישב יעקב. זאת אומרת, בזכות הקיבוץ שהתכנסו יעקב ובניו יחדיו, זה נשא אותם, את עשיו ואלופיו מן הארץ, והחוסבי זה יעקב, זכה לנחול את הארץ. בזכות האחדות של יעקב ובניו, שברו את קליפת עשיו ואלופיו, וזכו לשבת בארץ ישראל, ככתוב הישב יעקב בארץ מגורי אביו. כותב רבי נתן, זכותו תגן עלינו אמן, בליקוטי הלכות כלי בהמה ב', שלכן כאשר יעקב לקח את הברכות מעשיו, הלך עשיו לישמעאל ונשא את ביתו. וכך רצה להתחבר עם ישמעאל, כדי שבכוח האחדות עם ישמעאל יוכל לנצח את יעקב השבטים שהיו מאוחדים. ועל כן שלח יעקב לומר לו, ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, ורמז לו יעקב אבינו, שהוא כבר הכניע את קליפת עשיו ישמעאל, כאשר היה אצל לבן, ככתוב בזוהר הקדוש, ששור זה קליפת עשיו, וחמור זה קליפת ישמעאל. לכן, כשיעקב ברח מעשיו, כתוב בתורה, ויפגע במקום, בילן שם. ויקח מאבני המקום, ויישם מרעשותיו. כתבו חכמים, שכל האבנים ששם יעקב מתחת לראשו, התחברו לאבן אחת. והאבנים האלה, מרמזות על נשמות ישראל, שעמן התאחד יעקב כאשר ישן שם. ובכוח האחדות של יעקב עם כל ישראל, ניצח יעקב את עשיו. אז אם כן,
רואים שהאחדות נותנת כוחות וניצחונות נגד הסיטרא אחרא וחילותיו. ולמדנו בשיעורים הקודמים שאם יש מניין אנשים, אפילו מלאך לא יכול להתקרב אליהם. שכינה שורה על 10 אנשים, עדיים נקראים. כוח הרבים הוא כוח עצום. לכן צריך לראות כמה שיותר להתאחד ולעשות את רצון השם בחבורה. ככל שמתחברים יותר יהודים, כמו בקהילה הקדושה, הכוח שלהם עצום לפעול בשמיים ולהגן עליהם מכל צרה וצוקה. אמן באמן. ואנחנו מודים לקדוש ברוך הוא. לכן, הכל ידוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל ידוך והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל ידוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. הכל ידוך והכל ישבחוך והכל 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 יאמרו אין קדוש כשם. הכל ידוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל ידוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. ושמחת בימיך והיית אך שמח. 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 יום טוב, בריאות והצלחה ובשורות טובות. רבי חנניו בן עקשי אומר, עושו, הקדוש ברוך הוא זה כל ישראל.